אני לא יודע מתי מתחילים לספור שזה מסורת, אבל בהחלט כנס שלישי זה כבר בהחלט משהו שאומר שיש כאן איזושהי המשכיות. אני רוצה להודות לבית ספר שדה כפר עציון שמרים כל שנה את הפרויקט הזה, ומה שיותר חשוב לעניות דעתי זה התוצרת, זאת אומרת הקרח של הקובץ הקודם, הקובץ הקודם של השנה, של היום עיון של שנה שעברה, מונח כאן לפניכם, ובעצם זה מה שנשאר לדורות הבאים. ולכן אנחנו לא רק עומדים פה וטורחים להביא אנשים להרצות, אלא בסופו של דבר גם נכתבים מאמרים, וזה עומד לרשות כל הציבור החוקרים. אנחנו תמיד מבקשים בפתח של הכנס לשמוע קצת, להזכיר את דוד עמית, ונמצא איתנו חבר קרוב של המשפחה, פרופסור חגי בן שמאי, ואני מזמין אותו לשאת כמה מילים. בכבוד. מוריי ורבותיי, בוקר טוב. אינני רוצה להשתמש בקלישאות של כבוד ועונג, משום שנתבקשתי לומר כאן דברים כידיד המשפחה. השילוב של ידיד משפחת עמית ופתיחת כינוס ארכיאולוגי הוא קודם כל איננו דבר של מה בכך. בוודאי שהוא גורם הרגשה שבמקום להזדקק לקלישאות מקובלות, אני אומר בצורה צנועה יותר שיש לי הרגשה מיוחדת מאוד במעמד הזה. אנחנו, רעייתי ביטיה ואני, ידידי משפחת עמית זה קרוב ל-20 שנה. את חנה הכרתי בהקשר של קמפוס יד בן צבי ברחביה, היינו חברים לעבודה שם, וגם את דוד הכרתי בימים ההם לפני יותר מ-20 שנה בהקשר אקדמי באותו המקום. ואז ביום שישי אחד אחרי הצהריים, כשקפצתי לעשות השלמות לשבת במקולת השכונתית בשכונתנו תלפיות ארנונה, פגשתי שם את דוד, ודוד סיפר לי שבאותו היום עצמו הם נכנסו לדירתם החדשה בשכונתנו אחרי שהם ניסו את ירושלים ברחביה במשך שנתיים. שאלתי אם אפשר להזמינם לסעודת שבת בערבו של אותו יום. דוד אמר לי בתודה ובשמחה, וזאת הייתה תחילתה של ידידות יפה ואמיצה שמכוחה אני מרגיש ראוי, הרגשתי ראוי להיענות להזמנה של חנה לומר פה דברים כידיד המשפחה. דוד חי את הארכיאולוגיה של ארץ ישראל, הוא אולי מוטב לומר ההיסטוריה, הארכיאולוגיה של ארץ ישראל ועם ישראל, וזה כולל מלבד בתי כנסת ומקוואות לרוב בכל ארצנו גם מנזר ארמני בכביש מספר אחת בירושלים, וגם בית כנסת וישיבה של בעל טורי זהב בלבוב בגליציה ואוקראינה, וגם בית קברות יהודי מן המאות ה-13 וה-14 שהתגלה באורח פלא בארמניה. שם היינו יחד. הוא חי את הארכיאולוגיה, הוא ידע לשתף במידע ובידיעותיו הנרחבות והעמוקות
כל אדם בצניעות, בענווה, במאור פנים ובסבלנות. ואין דבר שמסמל את יכולותיו אלה ואת שאיפותיו יותר מבית ספר שדה הר עציון. כפר עציון, סליחה. לא, סליחה. כמובן שהוא גם לא ראה ניגוד בין הפעילות שלו בבית ספר שדה כאן לבין הוראה אקדמית מובהקת שגם ממנה הוא לא משך את ידו. ברוח הדברים האלה, כמה יפה שמנציחים את זכרו של דוד במפעל שהוא הקים ובדרך שהוא התווה. גם בעריכת הכינוסים במקום ובאזור שהיה לב פעילותו הארגונית והמדעית, וגם בדרכו ובין השאר, מה שאנחנו רואים פה היום, לא רק לקיים את הכינוס, אלא לדאוג לכך שהקבצים שמנציחים את הדברים שנאמרים בכינוסים האלה יפרסמו בהקדם האפשרי כדי להפיץ אותם היום ולדורות בקהל הרחב. הדברים האלה, את הפעולה הזאת שלו ואת ההנצחה שנעשית פה היום, אלה מתאימים בהחלט למה שאנחנו מוצאים בתורת ארץ ישראל. אין עושים נפשות לצדיקים, דבריהם הם הם זיכרוניהם. זאת הייתה הממרה של, כמו שאמרתי, תורת ארץ ישראל, הממרה של רבן שמעון בן גמליאל. אני מאחל לכולם, לכולנו, כינוס מלמד ומענה, כפי שמעידה התוכנית העשירה, והצלחה רבה בהמשך פעולתכם, פעולת חוקרי ארץ ישראל, בחשיפת גילויים חדשים והפצתם בעולם. תודה. תודה רבה לפרופסור חגי בן שמאי, ואני מזמין את אריאל, הבן של דוד עמית, לשאת דברים. בוקר טוב. יצא לי לספר כמה פעמים בתקופה האחרונה על איך בתור ילדים, שרוב המשפחות בקיץ היו הולכים למה שקראו נופש, שזה להסתלבט על הכנרת, אז אנחנו, לנו היו לגבינו תוכניות אחרות, ובדרך כלל הבוקר היה מתחיל באיזושהי הבטחה על איזשהו מבצר או איזה מבנה, ואנחנו כבר התחלנו לדמיין, ובסוף הטיפוס לא נגמר לראש ההר, אז ראינו כמה שורות של אבנים בתוך הקרקע, ואבא המשיך להסתכל על זה באותה התלהבות, כי הוא בעיני רוחו ראה את המבצר או איזשהו בית כנסת או איזשהו מתקן שלא יהיה, רק לנו כילדים היה איזה קושי לחיות עם הפער בין מה שהוא רואה בחזונו לבין השמש והקוצים והאבנים הדלות שמחכות לנו שם. ואני הייתי יכול להאריך בזה עוד הרבה יחסים המורכבים שיש לנו, לי כבן של דוד, עם ארכיאולוגיה. בימים האחרונים, ואנשים פה שיושבים יודעים את זה היטב, שכשבאמת כוחו כבר היה, גופו כבר היה תשוש, היה אפשר להוציא אותו די בקלות עדיין, אני מקווה שיש פה שיסכימו איתי, בשביל לדון בעוד איזשהו ממצא או עוד איזושהי תיאוריה. אבל אני חייב לשתף אתכם, אני שמח לשתף אתכם שהשבוע הייתה לי דווקא איזושהי התבהרות, איזשהו רגע של גאווה בזה שאני בן של ארכיאולוג. אני מורה במקצועי, בין השאר מלמד יהדות, והכנתי שיעור על ל"ג בעומר, וזה נורא מעניין, כי דווקא החגים או המועדים שהם מבחינה הלכתית לא כל כך, זאת אומרת, אין חומר הלכתי עליהם רב, כמו ט"ו בשבט, כמו ל"ג בעומר,
הרבה פעמים יש המון המון דברים מעניינים שקורים שם, והשפעות עממיות בכל מיני מקומות שיהודים היו בהם, הם רבות, דווקא בחגים שאין להם משמעות הלכתית מאוד מגובשת. אז אני ככה צללתי למשמעויותיו וגלגוליו של ל"ג בעומר, ומצאתי את עצמי משתמש בכל מיני שיטות שבעצם פתאום הבנתי שלמדתי מאבא, כמו זיהוי של שימוש משני, תיארוך, מיון של ממצאים שונים והשוואה ביניהם, וחפש את החקר האמת של מה באמת היה. זאת אומרת, יש הרבה משמעויות שכן שימוש משני שמלבישים בדיעבד, אז לזהות את הדברים האלה. ואז פתאום אמרתי, וואו, אריאל, אתה עושה ארכיאולוגיה של התרבות היהודית, אתה משתמש בכלים שממש שמעת, והייתי שומע המון מאבא על כל מיני דברים שהעסיקו אותו, ואתה משתמש באותם כלים בשביל לחקור את הארכיאולוגיה של התרבות היהודית. אז זה הרגע של השלמה וגאווה שאני בן של ארכיאולוג. אני מיד אקרא כמה מילות תודה שאימא כתבה, אבל לפני כן אני רוצה לערוך איזשהו טקס שאני מבקש לייסד בעצם סביב ההזכרות של אבא. פשוט איזשהו קטע שאני חושב שהוא קטע מכונן עבורי, והוא מאוד מאוד בעצם מבטא את הקיום שלנו פה, ממש בנקודה הגיאוגרפית ובנקודה האידיאולוגית שאנחנו נמצאים בה פה בכפר עציון, גם היום ובעצם המקום שגדלתי בו. ואני מדבר על קטע שאבא נהג לצטט משלמה שווה, אני אקרא אותו בפניכם. עומד אתה על קו פרשת המים של הרי חברון, וצופה לכאן ולכאן, ורואה את הניגודים פרוסים לפניך, כמו כתובים בארץ, חרוטים על האדמה. מזרחה, ארץ מוקת שמש, ארץ מדבר יבשה, קשה, לא מרחמת, ארץ שאליה בורחים נביאים, שבה מחפשים מחסה לוחמים ומורדים, שבמערותיה יושבים אנשים הבורחים מפני תענוגות החיים, והם מתענים ומתייסרים כדי לגלות סימנים של אלוהים קנאי ותורת אמת. מערבה, ארץ שפלה, רחבת ידיים, ירוקה ומרגיעה לחוף הים, ארץ נינוחה, אנשים המבקשים פשרה ונחת, סובלניים, תלמידי חכמים הנהנים מפלפול של תורה ומחיים בעולם הרוח, ערי חוף משתעשעות. שתי פנים של מולדת אחת, שתי פנים של עם אחד, הבלתי נפגשים חיים יחד, מפרים יחד ונותנים כוח יחד. ועכשיו אדבר בשם אמא. בעת מילואים, אי שם בשנות ה-70 סמוך למעלה אדומים, מצא דוד סטבנית לבנה השונה מסטבנית היורה המוכרת. הוא נטל בזהירות סטבנית אחת, וכשניסה, שפגש את נעמי פייברון מהמחלקה לבוטניקה באוניברסיטה העברית, היא שלפה דף מהאסביה ועליו הפרח, אותו פרח, שגילה טוביה קושניר, חוקר מבריק מנופלי שיירת הלמדי, וישרה את הזיהוי. כן, שזה סטבנית טוביה. לפי אומנו של טוביה, הוא גילה את הסטבנית שלו בוואדי טווחין הסמוך להרודיון, ודוד ואני, מספרת אמא, יצאנו לחפשה שם ואכן מצאנו. ראשוני בית ספר שדה זכו לגלות ארץ לא נודעת. אולם אף שחלפו 50 שנה, רב עדיין המכוסה על הנגלה, ואנשי בית ספר שדה שוקדים על חשיפתו ללא לאות. פעילותם העשירה במגוון תחומים, ובכללם שמירת טבע בהנהגתו של ירון, היזם הגדול ביותר באזור מאז הורדוס, כן, מעוררת השתאות. תודות רבות לפרופסור בן שמאי, לדוברים, לעמיחי, נועם, ולוועדת הכנס שתרחו על ארגון יום העיון, לנדב פרנקל וליחיל זלינגר שערכו והפיקו את ספר הכנס השני. המחקר היה נשמת אפו של דוד, ורוחו נמצאת עמנו כאן. תודה רבה לכולכם שבאתם. ואמא תצטרף אלינו בהמשך. תודה.